אנחנו ממשיכים גם השנה, יותר מכל שנה, בנסיבות הקיימות שהתקיימו, את אירועי פברואר יוצא מן הכלל. חברה חזקה וקהילה חזקה פועלת גם בזמן שגרה, אבל גם בזמן חירום. למרות כל החששות, קיבלנו החלטה נכונה כן לפתוח את הקפה, כן לאפשר למתנדבים להגיע. וכשהם הגיעו לכאן זה היה כאילו שהם נכנסים לעולם אחר. שתהנו אלה מאלה, שיהיה לכם פה תמיד טעים ונעים ותמיד תרצו לבוא עוד. ואנחנו איתכם, כל טוב. לראות נער עם צרכים מיוחדים מכין פעם ראשונה קפה לבד, והוא כל כך מתלהב שאי אפשר שלא להתלהב ולהתרגש איתו עד מהות. בעזרת השם, יהי רצון ונאמר אמן. הכלה וקבלה של אנשים שונים, של אנשים עם מוגבלות, ביישובים שמרניים, זה לא כמו להתייחס ליישוב מתירני, ליברלי. העבודה שהמתנס עושה הוא לשנות את תפיסת העולם של כל תושבי הכפר. קרן שלם זאת קרן משותפת של מרכז השלטון המקומי ומשרד הרווחה והביטחון החברתי. אתם מאמינים. למדנו כמה חשוב להעריך, לאהוב ולקבל את עצמנו. החברה שלנו הייתי... היא תהיה הרבה יותר מעניינת, הרבה יותר כיפית, אם פשוט נקבל כל אחד כמו שהוא. תודה רבה. השנה הצלחנו להגדיל את היקף הפעילות שלנו של מיזם פברואר יוצא מן הכלל, הודות לשותפות האמיצה יחד עם קרן שלם. הקרן תמכה השנה בעשרות של מרכזים קהילתיים, שאפשרה להם להוציא אל הפועל מגוון רחב מאוד של פעילויות. הרעיון הזה, שלקחת חודש, שהוא באמת חודש שונה, מיוחד, ולקחת ולמצב אותו בכיוון של יוצאים מן הכלל, במובן הכי חיובי של המילה, אני חושב שזה רעיון מקסים. וזה משנה חיים של הרבה מאוד אנשים. זה מרגש, זה מתאים באנרגיות וברצון, באמת. אנחנו כל הזמן צריכים להכיר בכוח של קהילה, שהיא קהילה מגוונת, שקהילה שמכילה את כולם, וברווחים שיש לכולם מהשתלבותם של אנשים עם מוגבלות בתוך הקהילה. אני מאחל לכולנו, שנשכיל כולנו לראות בצד השני כשווה ושותף, ונפעל כולנו יחד לשילובם של אנשים עם מוגבלות, כפי שהחברה עושה בחודש פברואר ובמהלך כל השנה כולה.